גם גר... מגרש מתוח, מספר 6, זה מה שקורה פה עכשיו. מגרש מתוח זה הפרויקט שלנו בו אנחנו שבוע אחרי שבוע סוקרים שיטת אימון אחרת, בוחנים אותה בעצמנו. בוחנים. למה? רק פעם אחרונה אני לא השתתפתי. נכון, אני הייתי עם הטירקס. כן? שבוע אחרי שבוע אנחנו מנסים בכל פעם משהו אחר. 5 דקות מרוכזות של אותה שיטת אימון, בסוף אנחנו נותנים לזה גם ציונים. אם אתם רוצים להצטרף לזה, אתם יכולים לשלוח אלינו מייל, תכף ניתן לכם את הכתובת, היא תופיע על המסך. שלום, שני חזקיהו. שלום, נעים מאוד. בסדר גמור, מה שלומכם? טוב מאוד, את מאמנת כושר, גם מורה לחינוך גופני. נכון. באתי להראות לכם שיטה בעצם שנקראת אימון העל המחזורי, אבל קודם כל שמי שני חזקיהו, אני בוגרת תואר ראשון בחינוך גופני במגמת טיפוח היציבה, מאמנת כושר אישית, מאמנת בקבוצות קטנות, מורה לחינוך גופני, כמו שאמרת. באתי להראות את שיטת האימון העל מחזורי, שיטה שמשלבת אימון כוח ואימון אירובי ביחד. זו שיטה שאני עובדת איתה קרוב ל10 שנים. עם מתאמנים אישיים שלי, עם קבוצות כושר, גם בבית ספר, שיטה שמוכיחה את עצמה. שמי פיתח אותה? מאיפה היא מגיעה? מה המקור? שיטה מגיעה למעשה מהספרות. אימון על מחזורי זה אימון שמעלה לנו ומוריד לנו את הדופק. הקונספט וכל בעצם הרציונל מאחורי השיטה מגיע מהמצב שאנחנו בעצם נעים בתנודתיות שהיא יחסית דרסטית בדופק, אנחנו מעלים ומורידים את הדופק, מה שגורם למתאמן לשרוף יותר קלוריות בפחות זמן. זה מה שקוראים היט? גם עם היט, אפשר לקרוא לזה גם אימון הפוגות שיותר משתייך לאימוני הריצה. מה שחשוב שבעיקרון, אבל שעובדים בצורה מאוד אינטנסיבית, עם הפסקות מאוד מאוד קצרות, ונותנים לחלק גוף אחד להתאושש בזמן שעובדים על חלק גוף אחר? נכון מאוד, נכון. אנחנו משלבים פה גם מרכיב שהוא מרכיב כוח. למרכיב הכוח יש תרומה גם בחיזוק השרירים, בעיצוב חיטוב הגוף, וגם למעשה בחילוף החומרים בזמן מנוחה, יום למחרת האימון. אם אנחנו רוצים למעשה, ככל שאנחנו מחזקים את השרירים, ככל שאנחנו מעלים את מסת השריר בגוף, יום למחרת האימון אנחנו שורפים יותר קלוריות, קצב חילוף החומרים יותר מהיר, השריר לוקח לנו את מקורות האנרגיה, במקום שהמזון יאגר לנו בגוף כשומן, הוא הולך לשריר ובעצם בונה אותו. ואימון כזה הוא 50 דקות בדרך כלל, שעה, חצי שעה, איך עושים את זה? אימון כזה נע בין 40 דקות ל-50 דקות של עבודה נטו, כמובן שצריך לעשות חימום לפני ושחרור כמו שצריך. כמובן שזה תלוי עם מי אני עובדת, כלומר אם יגיע לי מתאמן שיש לו איזושהי מגבלה של בעיות לב או אישה בהיריון, הכל מותאם בצורה אופטימלית למתאמן, גם התרגילים, תרגילי הכוח, גם התרגילים. אז לפני שנעבור אל אולפן המדפסת שלנו, מה תראי לנו? ב5 דקות האלה מה תכניסי? מה שאני אכניס בעצם, אני אנסה כמה שיותר לנצל את האנרגיה שלכם, לעבוד בתפוקה מקסימלית, להעלות את הדופק, לגרום לכך שתשרפו כמה שיותר קלוריות בכמה שפחות זמן. היום אנחנו נתחיל בתרגילים שהם יחסית מתונים, תרגילים שאני לא יודעת באמת מה רמת הכושר שלכם, אז אני מתחילה מ-0. אל תדאגו, הכל בסדר. עדיין אנחנו דואגים. דואגים? לא, הכל יהיה בסדר, תצליחו, אני בטוחה. זה כיף, קשה. שוב, לפי כל תיאורי הקלוריות, יש לנו 3 פרמטרים שאנחנו שופטים. קושי, כיף, והאם זה אפשר לאכול גלידה אחרי זה. כאילו, אם הרווחת את הגלידה. אוקיי, אז כיף, אני בטוחה שזה כיף, כי זה מאוד מאתגר, זה מאוד מאוד מגוון, זה מה שמושך את המתאמנים, ובעצם גורם להם להתמכר לשיטה. קשה, אתם תחליטו, וגלידה אתם יכולים לאכול, ועדיין להמשיך לשרוף קלוריות, אז זה טוב. נשמע שילוב נהדר. אז יאללה, בואו נעבור לשם. קדימה. טוב. תגידו לי רק מתי אנחנו מתחילים את הספירה. יש מדרגות ויש משקולות. יש ציוד, זה כבר נראה מעניין. יש חבל, עדיין לא עשינו חבל. נכון. העניין הוא שאנחנו מחוברים עם כל המיקרופונים, נראה לי שבקפיצת חבל הראשונה, או שהמכנסיים שלי נופלות, או שהמיקרופונים עפים. אחד מהשניים יקרה. דלת המנכ"ל נסגרה. בואו נתחיל חימום קצר, ממש בסיסי, לשריר הארבע ראשי. אנחנו רצים עכשיו על 5 דקות? רגע, אנחנו עוד לא התחלנו את ה5 דקות, או שכן? לא, תגידו לי אתם מתי אנחנו מתחילים. נעשה חימום, קל. נעשה חימום כמו שצריך. שריר הארבע ראשי, שריר התאומים, שלא יהיה לנו פה פדיחות, שלא תתפסו לי באמצע השידור. רגל ימין, רגל שמאל. תגידו לי שאתם מוכנים, אני מוכנה. אנחנו מוכנים. כל אחד עומד ליד מדרגה. אפשר לעשות... אנחנו מתחילים עבודה בסיסית, עולים בהדרגה. אוקיי, 5 דקות, מעכשיו. יצאנו לדרך. אוקיי, בואו נעלה על המדרגות, עלייה וירידה. תוסיף לאט לאט הרמה של הידיים, טוב מאוד, מצוין, עם חיוך, בטן אסופה, גב ישר, להגביר טיפה את הקצב. הנה, שתיים נופלים. לא נורא, עוד קצת, זה רק... כן, המשקולת מפילה אותה.
טוב מאוד, עוד 5 חזרות, מצוין, להקפיד לנשום, לקחת ולהוציא אוויר, עוד 4, עוד 3, עוד 2, עוד 1, מצוין. מה שאנחנו עושים עכשיו, עוברים לשכיבה על הגב, מורידים טיפה את הדופק, אנחנו עובדים על שריר הבטן, מקפצים ומיישרים, מקפידים להוציא אוויר בזמן אישור הרגליים, דואגים שהשכמות תמיד באוויר, טוב מאוד, עוד טיפה תעלית עלייה, מצוין, עוד טיפה להתקרב, להיסגר ולהיפתח, מצוין, מצוין, להקפיד לנשום, טוב מאוד טל, עוד 5 חזרות, עוד 4, יופי אתם טובים, עוד 3, טוב מאוד, עוד 2, ואחד אחרון להיסגר ולהיפתח. מצוין, אנחנו עולים לאט לאט בהדרגה, עוברים אל המדרגות. שוב פעם, מה שאנחנו עושים זה החלפת רגליים, ידיים על המותניים בצורה כזאת. מבט קדימה, לא להסתבך, פעם ימין, פעם שמאל, מצוינים, כל הכבוד. נחזיק את המיקרופון שלא ייפול, טוב מאוד. או שיפיל את המכנסיים, מה שקורה, ממש עוד כמה שניות. מצוינים, מצוינים, עוד... האימון הכי... אוקיי, עוד 10 שניות, עוד 9. טוב מאוד, עוד 8, 7, 6. לא להתייאש, 5, מצוינים, עוד 4. עוד 3, 2, 1. אתם אלופים. אוקיי, שימו לב, תרגיל הבא, מה שאנחנו עושים. רגל אחת קדימה, אחת אחורה, ירידה למכרע, עלייה ואישור היד למעלה. נתחיל עם רגל ימין לפנים, סליחה, זה שלך. אתה פה, את כאן, בצורה כזאת, רגל אחת קדימה, אחת אחורה, גב ישר, מבט קדימה, שימו לב שברך קדמית לא עוברת קו אצבעות, המשקל קטן עליך כמובן, לכופף את היד בירידה. זה משפט שאני אוהב לשמוע. טוב מאוד, מצוין. יופי, טליה, ליישר את היד למעלה, להקפיד לנשום, להוציא אוויר בעלייה. זה קשה. לכופף ולעלות. מצוין, בואו נחליף רגל שנתנסה גם ברגל השנייה. אנחנו יורדים ועולים, יופי. טוב מאוד, גב ישר, עוד 5 שניות. טוב מאוד, ליישר את היד למעלה, להוסיף עבודה גם על היד האחורית. עוד 3, עוד 2, איך אנחנו עם הזמנים? עוד 2 ואחד אחרון. קדימה. עוד 2 דקות. לא סיימנו, אני יודעת. לא, יש עוד 2 דקות. אוקיי, מה שאנחנו עושים עכשיו, מניחים את המשקולת. חבל. עוברים לקפיצה בחבל. זה כיף. נראה לי שאתם אוהבים את זה. בואו לכאן קדימה. אני לא צוחק לגבי המכנסיים שלי שיפלו, אגב, הגומי מאוד רפוי והמיקרופון מאוד כבד. אולי לא? עשיתי את זה יכול להיות מעניין. כבר, אני לא... לא חוזר. לא אהיה שם שוב. אוקיי, בואו נתחיל קפיצה עם רגליים ישרות. לא קפצתי, זה הרבה... כמה שאתה, אתם רוצים שאני אחליף לכם את זה? לא, אני לא יכול. לא. קדימה. כמה שאתם יכולים. טבחתי. מצוינים. לא, אמיתי. אוקיי, תניח את החבל, בוא תעשה משהו אחר, רק את הקפיצה הזאת, רק על מנת. קפיצות בכלל, זה לא חבל. זה אוקיי. המכנסיים. עוד 4 שניות. עוד 3, קדימה. בואו נעלה עוד קצת את הדופק. עוד 2. קדימה, טליה. ומספיק. אוקיי. מה שאנחנו עושים עכשיו, שימו לב, אני ממש מקווה שתצליח לעמוד באתגר הזה. 1, 2 ו3. בואו נראה. קצת להעלות את הדופק שוב. תרגיל הסמוך-קום, האהוב ביותר על כל המתאמנים שלי. מצוין, ברמן, לקפוץ גבוה, להגיע לשכנים למעלה. גבוה, להוסיף שכיבת צמיחה בירידה. להמשיך עוד 10 חזרות. קדימה, טליה. גבוה. אני מרגישה בטירונות. עוד 8. קשה באימונים, קל בים. עוד 7. טוב מאוד, ברמן, גבוה. עוד 6. לא, עכשיו התחת שלי בחוץ. אין תירוצים, קדימה. מחפש תירוצים. הורידו אותנו מהמסך. עוד 4. 10 שניות, 10 שניות. עוד 3. רק לסיים את זה, לא לעצור, לא עוצרים. עוד 5 שניות, סליחה. קדימה, קדימה, בלי תירוצים, בואו נמשיך. נשחט עד הסוף. טוב מאוד. עכשיו נגמר. אוקיי, נניח ונגמר הזמן. אני מקווה שנהניתם, תודה רבה לכם. היה לי כיף. תודה רבה. תודה. אתם בקושי... גם לנו. היית אחלה. תודה רבה, תודה רבה. אנחנו לא נשאיר. עוד מעט הציונים.
אין בעיה. תראי, אז תראי את זה כבר בטלוויזיה. אוקיי. יכולה לדבר עליך מאחורי הגב וכל זה. היום, תודה. אדם שנמצא יותר בכושר ממני, סטיבן ג'רארד, חוגג יום הולדת 36. ועוד, הזדמנות לחזור אחורה לכתבה של גבריאל איידור מהתקופה שהוא עזב את ליברפול. הנה.